עמוד 40 למדינה, פעם ראשונה זמרת זכתה לקבל את פרס ישראל. זו הייתה הגברת הראשונה של זמר העברי ששרה את המים. ולי היה את הכבוד לקחת חלק באירוע הזה. אני עמדתי על הבמה כולי נרגשת ושרתי שיר שנכתב במיוחד עליה ולכבודה. ממטבח הלבן אותו קומקום קורא לה, בספרייה שבסלון יש אלתרמן ופן, ועל הקן המוגבל ציור אני מברסלה, ודמות תימניה פוסעת לה החץ. בארונה הכבד סמלון כתיבה ומשי, ובתיבת התכשיטים כל עגילי דמה. את כל הניגונים אשר אבי השר. אז אומרת לי תימן שושנת ההרדמה, מגישה קלניות ושיר הלב. ולכך אבי ששר על כל הגילי דמה, היא מזכרת אז מארץ ישראל.
היא מזכרת לה, אהלן.